לכל בן אדם יש איזה בן אדם אחד שהוא פשוט לא יכול לסבול. אותו הדבר קורה בממלכת החיות. יש כמה בעלי חיים שפשוט לא מסוגלים להיות אחד ליד השני. בסרטון של היום אתם תראו ריבים של בעלי חיים שלא הייתם מאמינים שקיימים. אז הסרטון הזה הוא חלק שני מהסדרה. אם אתם לא ראיתם את המקום הראשון, אנחנו נשים לכם כאן לינק בתיאור. אז כן, כדאי לכם להישאר למקום הראשון כי הוא באמת יפתיע אתכם. במקום העשירי, פיל נגד בפלו. אלה הם השניים מחמשת הגדולים של אפריקה, יחד עם נמר, אריות וקרנפים. והם גם חוצים טריטוריות לעתים קרובות, בכדי שתתפתח יריבות ביניהם. ולפיל, נראה שיש לו יתרון די גדול על הבפלו מבחינת הגודל. אבל מה שחסר בגודל של התאו, מפצה הכוח. ושום תאו שמכבד את עצמו, לא הולך להידחק על ידי פיל. הם לא מפחדים מאף אחד. לפעמים האסטרטגיה הזאת מסתדרת עבור התאו, וגורמת לפיל לקחת צעד אחד אחורה. אבל הפיל בהחלט לא פרייר. והוא מחזיר לפעמים מלחמה. הפיל פשוט מרים את כל התאו עם הניבים שלו ומעביר אותו אל מותו גבוה באוויר. אז בגלל זה תנסו שלא להתעסק עם פילים, גם אם אתם איזה תאו. במקום התשיעי, נמר נגד תנין. נמר הוא חתול גדול ועוצמתי מאוד שיכול להגיע לגודל של 2.7 מטר מקצה אף ועד לזנב. יש לו רגליים קצרות יותר בהשוואה לבני דודיו, אך זה לא משפיע על המהירות, שכן הוא מסוגל להגיע למהירות של עד 56 קמ"ש. ובנוסף, יש להם גם יכולת לטפס על עצים, וזה יתרון נוסף מול התנינים. ואפילו, יש להם את אחת מכוחות הנשיכה החזקים ביותר בממלכת החי. אבל לעומת זאת, התנין הוא באותה מידה צייד ומתנקש במים, עם שריון וגוף קשוח, יכולת הזוועה מולדת, ויכולת להישאר זמן רב במים. והבדל שלו מלאה בחומצה, חזקה מספיק לעיכול סלעים. ושלא נדבר על הלסתות החזקות שלהם, שחזקות מספיק בכדי לשבור בטון. שניהם חזקים מאוד, אבל כאשר הם נמצאים במאבק, כל מה שהנמר צריך לעשות הוא לקפוץ על התנין ולנשוך לו את הגולגולת חזק מאוד, וזהו. אבל אם הוא מפספס, התנין לא ייתן לו לצאת מזה בקלות. במקום השמיני, קרישים נגד דולפינים. הקרישים הם כמעט מעל שרשרת המזון באוקיינוס, והם אכן הרוויחו את המקום הזה ביושר. הם צעדים מהירים ועובדים עם אלמנט ההפתעה, ובנוסף הם רוצחים אכזריים, מה שאומר שהם יאכלו ויהרגו כל בעל חיים. גם אם הוא חלש או צעיר. אפילו ידוע שהם טורפים באופן קבוע דולפינים קטנים ובנוסף גם חולים. אז לדולפינים אין אולי לסתות חזקות כמו של הקרישים או את המזג האכזרי שלהם, אבל יש רבים מאוד מהם. בשל העובדה שהדולפינים הם בעלי חיים חברותיים מאוד, הם מקבלים הרבה חברים, וכולם כולל כולם יכולים להשתמש במספרם לטובתם ולתקוף את הקריש עם אחותם שלהם, שבסופו של דבר מגרש את הקריש מהם. דולפינים הם בדרך כלל הרבה יותר מהירים מקרישים ויכולים לנצח אותם בקלות בכל יום. במקום השביעי, קריות הדבש נגד דבורים רוצחות. למרות שהמילה דבש מופיעה בשם שלו, היצור הקטן והפרוותי הזה רחוק מלהיות מתוק. למרות שגודלו כמו של כלב קטן, ידוע כי גירית הדבש לוקח על עצמו חיות גדולות יותר ומסוכנות ממנו, החל מנחשים ארסיים ועד לאריה. לחיה הזאת אין פחד. לא פלא שספר הסים של גינס הכיר בו כחיה האמיצה ביותר בממלכת החי. הדבורים הרוצחות ידועות במוניטין שלהם כטריטוריאליות מאוד ומגנות על הכוורת שלהם, וידועות שתוקפות את הפולשים שלהם בכעס רב. העוקץ שלהם לא פוגע יותר מדבורים רגילות, אבל המספר שלהם מחולל את ההבדל, מכיוון שהם ידועות ככאלה שיורידו יריבים הרבה יותר גדולים מהם, אפילו בני אדם. לגירית הדבש יש מעיל פרווה עבה, כך שהקיצות שלהם לא מזיקות להן, ובנוסף, הן גם חסינות מפני הרבה סוגים של הרס, כולל אלה מהקיצות שלהם. במקום השישי, עכביש נגד ציפורים קטנות. לעכבישים רגילים בגינה אין סיכוי כנגד ציפורים בגלל הבדל הגודל, שכן הציפורים יכולות פשוט לאכול אותם כחטיף טעים. אבל המצב משתנה, כאשר המפלצות הרבה יותר גדולות, כמו כבישי גוליית, שמגיעות למקום בעזרת טכניקות שמנצחות את הציפורים, בגודל של עד 25 סנטימטר מרגל שמאל לרגל ימין. הכבישי הענק האלה לא משתמשים בקורים כמו שאחרים עושים, למעשה, מה שהם עושים הוא מפחיד הרבה יותר. הם מתנפלים עליהם ומעבירים רעל חזק מספיק בכדי להקל עליהם בזמן שהם נהנים מארוחה הטעימה שלהם. הכביש הענקי נוסף שמסוגל לטרוף ציפורים הוא הכביש הטוואי הצהוב, שיכול למעשה לסובב את הקורים מספיק כדי לתפוס ציפורים. במקום החמישי, ציפורים נגד חתולים. זה מקרה של חתולים וכמעט כל ציפור, ולכן אתם אוהבים את שניהם. אבל ייתכן שתצטרכו לקבל החלטה קשה, אבל לשמור על שניהם באותו בית עשוי להיות די קשה. דבר אחד בחתולים שכולם יודעים הוא שהם אוהבים לצוד,
והם לא רואים שום הבדל בין חיות בר לחיות מחמד. מבחינתם, אם יש חיה שהם יכולים לטרוף, הם פשוט ילכו על זה, ולכן שני אלה הם אויבים. וחתולים נוטים לאכול כל ציפור אפשרית. עכשיו אם אתם חושבים על ציפורים גדולות, עדיין יש יריבות מסוימת. החתולים עדיין עשויים לנסות להתעסק איתם, ללא קשר לגודל שלהם, אבל הציפורים כנראה הולכות להגיב בתקיפה. וכאן, אנחנו לא בדיוק יודעים איך הקרב ייגמר, אז עדיף לשמור לשני אלה רחוקים אחד מהשני. במקום הרביעי, קיפודים נגד שועלים. קיפודים עשויים להיות קטנים, אבל הם מוגנים היטב בגוף שלהם, שמכוסה בקוצים זהירים, ואלה משתמשים כמנגנון הגנה. כאשר הקיפוד מאוים על ידי טורף, הם פשוט מתגלגלים לכדור, ובדרך כלל נשארים לבד. זה יכול ליצור קצת בלבול עבור הטורף, אם כי ידוע ששועלים הורגים ואוכלים אותם, ולפעמים קיפודים זאת לא משימה קלה, בגלל כוח עמוד השדרה שלהם. השועל צריך להיות די נואש, אפילו לנסות, ולעיתים קרובות הם פשוט מסתלקים משם. קיפודים חולים ופצועים הם מטרה קלה יותר, ולעיתים קרובות אינם מתאימים לטורפים הערמומים האלה. אבל בדרך כלל, שריון גופם עושה את עבודתו, והם מצליחים לשרוד. במקום השלישי, זברה נגד אריה. הזברה היא אחת הארוחות האהובות על האריה, והזברות צריכות לסבול התקפות די עקביות של אריות לאורך חייהם. וההתקפות האלה יכולות להסתיים לעתים קרובות במוות לזברה. אבל הזברות אינן הטרף הקל שאתם חושבים שהן מסוגלות להקשות על האריות. עם בעיטה לראש של האריה, זברה יכולה לשבור לו את הלסת, מה שמביא לרוב רעב של האריה או אפילו להרוג אותו. במקום השני, דוב מול זאב. דוב הגריזלי והזאב האפור הם שני יריבים שנלחמים על אוכל והישרדות, במיוחד בחודשים הקרירים ביותר. בין שני הטורפים האימתניים ביותר בעולם יכול להיות רק זוכה אחד. הסרטון הזה שצולם מראה את האינטראקציה ביניהם. גם הזאב וגם הדוב הם מכונות טרף, והם עונים על ידי האינסטינקטים הבסיסיים ביותר לצוד ולהתרבות. אולי יש להם אסטרטגיות שונות, אבל כל אחד צריך לעבור את החורף הקשה. למרבה המזל של הדובים, הזאבים הם ארוחה טעימה, ועוד חיה אחרת שהם יכולים להוסיף לתפריט. הזאבים נמשכים לעתים קרובות למאורות שלהם, אם כי הזאבים מהירים יותר ומספרם גדול יותר משל הדובים. אולי הדובים חזקים יותר, אבל לעתים קרובות הדובים הם לא אלה שמנצחים. במקום הראשון, כלבים נגד חתולים. השנאה ההדדית בין חתולים לכלבים היא כנראה הברורה מכולם, אבל למען האמת זה טיפה מוזר. אנחנו מתכוונים לזה שאם יש לך חתול וכלב כחיית מחמד, הם לעתים קרובות אוהבים זה את זה. אבל אם חתול מעז לעבור ליד הבית, הנביחות שיוצאות מהפה של הכלב מראה כאילו הם מעוניינים ברצינות לצאת החוצה ולקרוע אחד את השני לגזרים ברגע אחר רגע. אבל כשהדממה נגמרת, הם חוזרים חזרה עם החברים הטובים שלהם בבית. ואם ניחשתם נכון, כן זה החתול. היחסים הקפואים בין חתול לכלב הם לא משהו חדש, מכיוון שהם מינים שונים זה מזה. וזה בטבע שלהם לא לאהוב זה את זה. בטבע, הכלבים רואים בחתולים טרף, וחתולים רואים בכלבים כאיום, אך באופן מצחיק, כאשר חתולי הבית וכלבים נפגשים, זה בדרך כלל הכלב שבסופו של דבר מוכה לעזרה. ציפורני החתול הם קטלניים, והם לא מפחדים להראות לשותף החביב שלהם מי הבוס. וזהו זה הכל היום, אם הגעתם עד לכאן, אל תשכחו לתת לנו בלייק ולהפעיל את הפעמון. מקווים שנהנתם, עד כאן, טופ 10.